מה קורה? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים, עצרנו בדיוק במתח קדימה, סטארט סטארט, חיכיתי כל היום בשביל לשחק לראות מה קורה שם, סוף סוף עצרנו, הגענו, יור, עכשיו מגיעים לאקווריום, עוזרים מהאקווריום, לא משמור מה קורה. בלגן רציני, מצאת את המפה שם אם אני לא טועה, ועכשיו בטח בדרך לזאת היא להרוג תאי. הנה אנחנו בתיאטרון הזה. המשחק די ארוך, זה פרק 32, הנה עכשיו משחק איתה עליהם. מה נעשה אם אנחנו, זה, אם ילחמו? מה בא איך להיכנס? נכנסים דרך הדלת, מה? בקיצור, הנה הגיע למקום שלהם. פרק 32, מה לא טועם? פרק 32, משחק די ארוך, כבר זה החודש השני ברציפות שמשחקים בו. שקט, בוא נראה מה יש לנו פה. צריך איכשהו להיכנס פנימה. צריך איכשהו להתגנב פנימה. מה הדלת? אפשר? סגור. אל תגיד לי שאני צריך עכשיו להיכנס מהזומבים וכל מיני חרטות האלה, אתה רציני? מה יש לי? אין לי כלום, אוקיי. אין לי כלום, זאת אומרת שלא יהיה פה זומבים. כי אין את כל הטילים, אין את כל הכדורים, אין לי שום דבר, לקחו לי ממני הכל. איך נכנסים למקום הזה לעזאזל? הנה מהסולמות פה בטח. בוא, איפה אתה? תן לי יד. תן לי יד או שבוא אני אקפיץ אותך. קח את הסולם. תפוס את הסולם. מוכן? אופה, אופה, איזה נינג'ה, איזה נינג'ה. מעניין מאוד במה זה ייגמר, זה מאוד מסקרן אחי. מאוד מסקרן, מאוד מסקרן, כי תכלס חבל לי גם עליה וגם עליה. אבל זאתי שאני משחק איתה עכשיו, אבי, היא איבדה הרבה יותר ממה שהיא איבדה. היא איבדה כולה את ג'ואל, זהו, זה כל הסיפור. זאת איבדה את החבר שלה שאהבה אותו, את האבא שלה, נבין, כל החברים שלה מתו בגללה, ממש הכי חבל עליה. ממש חבל לי עליה, באמת, חבל לי עליה רצח. כבר התרגלת לשחק איתה, אז זאת אומרת שחבל לך עליה רצח. לי אישית חבל עליה. אבל אם אני אבחר בין זאת לזאת, לא יודע מה להגיד לך. יש שקט עכשיו. איפה אבלה שנייה? זהו, יהיה קרוב. איפה? את נועם בפנים בתוך התיאטרון, מה? בתוך אולם תיאטרון. בטח עכשיו צריך למצוא את קודם את הצלף, אורך כמו נשארת יש אח שלו. מה, יש פה מטבעות אולי? אין פה כלום. עכשיו יש פה מטבעות, לך תדע. בקיצור, קודם כל צריך לתפוס את הצלף, ואחר כך ללכת לשכחת את השם של הגבר, יאללה. אם אני אדפוק פה כדור, צריך לרדת למטה. בוא נזה מותח, אני לא נראה לי שזה השלב האחרון, כי לפי מה שאני ראיתי, יש אולי עוד שתי פרקונים, אני חושב, משהו כזה. עוד איזה שעתיים לסוף, לא יודע מה, אופה, היינו. אני לא יודע כבר למה הם יחשבו. אני לא יודע על מה הם יחשבו. Hands up. ידעני מעלה. Back away from your shit. I said back up! אמרתי, תתרחק. את עושה טעות מאוד די חמורה. Love, keep your bow on him. Get on the ground. על הרצפה. You gonna kill me like a coward? אופה! על הרצפה, כושי שלח אותך, הנה זה הרגע שעזר. ירגת הסינס. עכשיו בטח תברח ואני אצליח לרוץ אחרי או משהו. מסרגי את הנשק. I know why you killed Joel. He did what he did to save me. There's no cure because of me. I am the one that you want. זהו, פה עצרנו לפני חודש, אחי. לפני חודש עצרנו בקטע הזה. עכשיו מה יקרה? You killed my friends. הרגת את החברים שלי.
We let you both live. נתתי לשתיכם לחיות. You wasted it. ואת בזבזת את זה. אופה. אופה. עם החץ, עם החץ. אוי, אוי, אוי. גם הוא מת. אמר שאני צריך לדעות אחר? אני לא רוצה להרוג אותה, אבל. מה ההיגיון? יישאר פה. Watch the exits, don't let her leave. מי יעזוב? מה נראה לך פה? יש פה צבא שלם של אנשים. נו, באמת, אבל אני לא רוצה עכשיו להרוג אותו. אה? אני לא רוצה להרוג אותה. לא יודע, תשמע, זה מפחיד. לא מכיר את השם מפחיד, זה בנסה עכשיו. אתה לא יודע מה לעשות. תכלס, אני לא רוצה להרוג אותה, אבל אני גם לא רוצה שהיא תיפגע. הבעיה. מה עושים במצב כזה? מה עושים מצב כזה? המשחק פשוט סיבך אותך. אתה לא רוצה לפגוע בה ואתה לא רוצה שזאת תיפגע. אתה מבין? זה הבעיה. איפה היא ברחה עכשיו? יש לך פנס? אולי מסתתרת פה? מה עושים מצב כזה? תשמע, זה מעניין, מה זה ייגמר. הנה, אמרתי לך, המקום הזה הולך לכלבה. אמרתי לך, המצב הזה זה מי יש להם, אופה, אופה, מסכים. רגע, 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 רגע. מה אני אמור לעשות? חכי שנייה. נו, איפה היא? היא נכנסה לשם, הנה, בכיוון ההוא. איפה? לא רוצה לפגוע בה. בואי לפה. לא, תעברי פה כבר. הופה, הופה. היא יותר חזקה מן אבל זה בטוח. איזה נשיכה, איזה נשיכה פקדת. מה עושים? עכשיו זה ייפול. עכשיו היא תיפול איך שעזור לי, תראה. לכי לשם, לכי לשם, תראי מה יש שם. סמק. תראי גם. כלבה. יופי, זהו, זהו, נו, גמרנו. זהו, גמרנו, סוף המשחק. סוף המשחק, מה רצית שאני אעשה אז? למה אני צריך לפגוע בה, אבל אני לא מבין את זה. לכי לשם, תראי משהו. צריך לתפוס אותה בזווית ראייה, למה אם לא היא מתחילה להשתולל ולהתחבות פה.
נו? איפה הבלה הזאת? הנה, היא מסתובבת שם. מה יש לי פה לקחת? לא יכול לעצור את זה. מה אני אמור לעשות? צריך לתת לה מכות? מה? צריך בטח עוד פעם לתפוס אותה איכשהו ומשהו, לעשות איתה משהו. איפה היא עכשיו? אין מצב שאתה שומע אותה. אין מצב שאתה שומע אותה. תביא את זה דבר ראשון. צריך עוד איזה בקבוק או משהו. אופה. אופה. עכשיו אני אתפוס אותו. איפה היא? עמק איתך. כלבה. בוא נראה איזה מעצבנת. היא מעצבנת. הנה היא מתחבאת שם, אחרי החרטא הזה. אז מה את רוצה שאני אעשה? בטח צריך לבוא מאחוריה. צריך לבוא בטח מאחוריה איכשהו. צריך לבוא מאחוריה, הבנתי. זהו, בסדר, צריך לבוא מאחוריה. היא מחליפה כל מיני דברים. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? רבק איתך. כמה פעמים אתה רוגע? מה זה בוס? זה בוס אחי. אוקיי, בוא נעשה כך. עמק, איך ראית אותך? אז מה אתה רוצה? אוי, זה מעצבן אותי. אוי, זה מעצבן אותי. אוף, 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 אני שונא את הדברים האלה, יאללה, אני שונא את זה. לפגוע בה אי אפשר. צריך לבוא מאחורה. הנה, תראה, מחליפה כל מיני שטויות, שמה פצצות, שמה כל מיני דברים. כמה פעמים עוד אני אצטרך לעשות את זה, תגיד לי. כמה פעמים עוד אני אצטרך לעשות את זה? קפצי! אז מה את רוצה לעשות, הנה דודה שלך? צריך לבוא לי מאחורה לתפוס אותה, הבנתי את זה, אבל איך? אוקיי.
סוף סוף, כוסים של אחים, אחי, כלבה, אחי. שתיים כלבות בקיצור. תכניקי אותה וגמרנו, הלכנו עכשיו גם, זהו, כל הנשקים הלכו לה, נו, יאללה, כמה פלוס, כמה ריבוע אני צריך ללחוץ כבר, קוב לי היד. נו, תעשי לו משהו כבר, עכשיו תהיה לביתה. מי זה? מבחינת כוח, אבי פי שתיים יותר חזקה מהנגים, מבחינת שרירים. מה עכשיו? עכשיו ברכה לאן שוב, מה? צריך לתפוס את החברה ש... הנה, הנה, הנה. הנה הזבל הזה. מתרוצץ לשם פרטי יותר? שמה כל מיני פצצות. מקל? מאיפה הבאת מקל עכשיו? בואו איזה ספרינטרית. הופ! כלבה. זה בוס, אנחנו שרמו אותה אחי. הבוס הכי קשה פה במשרד, הבוס הסופי. קיצור מתרוצצת, צריך לתפוס אותה. מה היא שורפת שם, היא מפגרת? הנה היא. שמה פצצות, שמה פצצות. מה את בא אחריי? וואו, זה יהיה מעצבן. זה יהיה מעצבן, אני אומר. איפה? איך תבוא לה מאחורה? איך אני אבוא לה מאחורה? איך? איך את רוצה שאני אבוא לה מאחורה? אם את רוצה את כמו איזה משוגעת. תעמתי, תעמדי כבר. תעמדי כבר איפשהו במקום. שמע, מתרוצצת כל שנייה, היא שורפת גם דברים המפגרת הזה. שמה פצצות גם. פספסת. בונה, זה בלתי אפשרי, בוס אנחנו שרמו אותה קשה. הנה, היא מסתובבת שם. אולי משהו עם הדלת הזאת אפשר לפתוח? לא. זה אין בעיה. מה זה קשה לתפוס אותה כי היא גושה מתרוצצת. היא גושה מתרוצצת הכלבה הזאת, הנה. צריך לחכות לה במקום אחד ולא יודע היא... אתה רואה, אתה רואה, פגעתי בה והיא כולה זה. זו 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 זו!
את רוצה, עזבי אותי בשקט לא. בוא נזה בוס, אחו שרמות הקשה. זה אחד הבוסים הקשים. צריך לפגוע בהם הבקבוק, אין ברירה אחרת. צריך לפגוע בהם הבקבוק. טוב מאוד. זה האופציה היחידה שראיתי שאפשר לעשות את זה. זהו, סוף סוף התעמוד בו לא. אופה, שברה לדעת מצוין. נהנה כבר, זהו, גמרנו. אופה. אהב לעשות גם בהיריון. אופה, זה הוא ירבה. בוא נה, כולם מתו. וואו, וואו, גם חברה שלה תעמוד. איזה סוף עצוב. היא בהיריון. אבי. תשמע, היא לא חפה עיניים מהבי הזה. זה הסוף. זה הסוף האכזרי. זה הסוף האכזרי, אומר. ומה עכשיו? אל תתני לראות אותך בחיים. זה הסוף כאילו ככה? אח שלו מת, הסיני מת, זאת פצועה אחו שרמוטה, השנייה פצועה אחו שילים. וואו. זה מה? מי זאת? שהייתה צעירה? או שזה בסוף? שעון? שעון של הזה, של ה... נו, ג'ואל. לילדה? להם גרגרים ביחד? היי, בודי. למה הוא כזה? זה עצוב. אבל בסדר. בטח בפרק 3 אני אשחק איתו. איזה פרצוף. איזה פרצוף, הנה, דין, איך מסתכל עליה? אבסורד, אחוז שילינג. אופה, מישהי פה צייר. איך ציירת אותה אבל ככה, למה ככה? ציירת לא תזה נחמד, בעיפרון כן, יופי, בעיפרון מישהו יודע לצייר, אבל פה בצבע לא יצא לך טוב. לא יצא לך טוב, יש לה פרצוף כזה עקום. לא יודע. איך הוא מסתכל עליהם, מצחיק. כאילו עכשיו שתיהם ביחד, הם חברות, עכשיו הם ביחד, הם גדלים את התינוק. דינה! אני במטבח. איזה מטבח? את חושבת שאני יודע איפה המטבח? זה מה התמונה של מי? זאת עם מי? אליה? איך אתה יודע לדבר? אתה בגלל שיודע לדבר, איך יכול להיות? הוא גג בן, לא יודע כמה הוא, 5 שנים, 4 שנים, לא 3 שנים, משהו כזה. מה נשמע? איזה מוזיקה? לא שמים שום מוזיקה. מוזיקה רוצה לשים. בוא נה, הסתדרתם פה עם הבית אבל, אה? מה אתה בוכה? חכה שני, אופה, יש לכם פה כל מיני דברים, מלפפונים, עגבניות, מה זה כל שימורים? מה, הם גרים פה לבד? איפה כל הזומבים? איך יכול להיות שאין זומבים? אבל אני לא רוצה לשים מוזיקה, מה עכשיו מוזיקה? באמצע החיים.
מה זה? בסדר, בוא נשים קצת מוזיקה. בוא נשים קצת מוזיקה. מוזיק. איזה מוזיקה, לא שומעים שום דבר. אופה, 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 ריקודים, הנה עדין, תראה את התנועות האלה. איזה, כמו תרנגולת, כמו תרנגולת. איזה גמורות, איזה גמורות אחי. אופה אופה, זה דוחפים את השטויות האלה. עכשיו זאתי תבוא לפה. עכשיו זאתי תבוא לפה. You're distracting me. אתם איזה חדת, מספיק, מספיק, לכי. לאן ללכת? לאן ללכת, לא הבנתי. ללכת לאן? קודם כל חבי את המוזיקה המזוונת הזאת עכשיו גם כמה, זה שטויות האלה, חבי את זה, אי אפשר לחבות את זה, אתה רציני? טוב, צריך לצאת בחוץ בטח עכשיו. לעשות סיבוב קצת בחוץ, נראה מה יש בעיות. התינוק צריך לנשום אוויר. איפה כל הזומבים אבל? אתה רוצה אוויר רצח? פשי, הסתדרתם פה עם המקום. תראה איזה נוף, הנה, על החיים שלך. איפה זה? פשי... זה מקום קטלני. זה מרופה, לא, אלפי, אלפים. זה מקום קטלני. אין מה להגיד. זה מקום קטלני. אבל אין מצב ששתיהם גרות פה. זה הזוי. שתיהם גרות פה זה הזוי. איך יכול להיות דבר כזה? זומבים נגיד ויבואו לפה, יש להם את הגדרות האלה, אבל כמה הגדרות האלה יכולות להחזיק מעמד? אם יבוא לפה צבא שלהם של זומבים, אכלו אותם. מכמה מקומות, משם, מכל מקומות. מה אני צריך לעשות? איפה? לעשות איתו סיבוב? בוא נה, מקום קטלני, אבל אין מה להגיד. קצת אין עצים פה ודברים כאלה, אבל תכלס מקום קטלני. מה זה? דינה פלוס אבי, בוא נרשום את השם שלך גם. ג'יי? ג'יי ג'יי? מי זה ג'יי ג'יי? הנה זה, זה נראה מגניב, זה נראה רשמי. יש להם פה מקסחת דשא, יש להם פה כל מיני פירות וירקות שמגדלים, חסות, עניינים, דחליל יש להם פה. הסתדרו פה עם המקום, אם נגיד. הסתדרו חופשי פה עם המקום, אבל יכולים לבוא אליהם צ'יק צ'ק. צ'יק צ'ק יכולים לבוא לפה. איפה הזומבים אבל? אולי איזה מקום נקי בלי זומבים. אולי הם הגיעו לאן שצריך להגיע וזה מקום נקי בלי זומבים. יכול להיות. אבל המקום נראה טוב, אין מה להגיד, מקום יפה. מקום יפה, פה הייתי רוצה לגור, אבל בלי כל הבלגן הזה. מה עכשיו? ניכנס פנימה? דינה, איפה את? איפה? Pretty sure he's on the tractor. מי על הטרקטור? איזה טרקטור? בובה על הטרקטור? לעשות סיבוב? לשים אותו על הטרקטור כאילו שזה איסאומה. זה סמרטוטים. בובה של הבחור. בובה של הבחורצ'יק. כך, צחק. תחזיק מעמד, חבר. צ'יק. אופה, הנה, תסיר, תסיר. הנה, אנחנו מתחילים. כן, מקום יפה, אין מה לא. I'm gonna teach you how to play guitar. When your hands are bigger. And you're not pooping your pants all the time. מקום יפה, אין מה להגיד. Everybody does it. איזה נוף, איזה נוף, איזה נוף. כמו בערי הגולן. Got a lot of stories to tell you. When you're older. יש לי הרבה סיפור מספר. שתהיה יותר בוגר. יותר מדי בוגר, עוד יותר בוגר. אני לא יודעת מאיפה להתחיל. תתחילי מאיפשהו. תתחילי מאיפשהו.
We should go check on Mama. בוא נבדוק מה עם אמא. אם היא אמא, אז את אבא? או שאת אמא ואמא? צפוי, ככה זה היה צפוי שהם יהיו ביחד. היה צפוי שהם יהיו ביחד, זה בטוח. אבל שתיהם גרים פה, בבית הזה, זה נראה לי קצת מוגזם, ויכולים לתקוף אותם בשניות. אני הולך לקנות לה כביסה, בוא נהיה עושה את כל הדברים של הבית, תראה. You got that? Yeah, I got it. You think he needs his jacket? He's fine. לא, פייטר, היא לא עוזבת אותה. More? היא לא עוזבת אותה. היא לא עוזבת אותה. Should I stop? Okay, enough. Seriously? לא, מספיק, ברצינות. ממשיך. מה צריך לעשות? צריך לצאת לבחוץ, שחק עם הכלב? מה זה? כבשה. כבשה קטנה, אלה הכבשאות הכי מצחיקות, הכבשאות הכי מצחיקות, הן קופצות לך על כל הדברים. לאט לאט, בדינות, בדינות. ככה, בדיוק. הנה, כל הכבוד. אני אקח אותו. יכול להכניס את הכבשים לתוך האסם? Come on. Put you in there. Don't stay out too long. Anti-shar yoter midai zman sham. I'm like the herding master. Mefakatan. Listen up, sheep. Your dinner awaits you in the barn. So, come on. Snowy. Barn time. זהו, קדימה, לישון, לישון, כל הכבשים לעשם, כל הכבשים לעשם, תפסי, תפסי את כולם. לא, בטוח יקרה פה משהו, אין מצב שזה ייגמר ככה כל כך יפה. אני אומר לך, אין מצב. אופה, תראו, זה גדולים. מה קרה, איפה את רצה? לתוך העשם. איזה ביצים, זה אישה, זה נקבה נראה לי, זה חלב, לא ביצים, אלא דווקא. יוג'ין. אינסי. יוג'ין זה הוא, שנהרג, סיני. Move it or lose it. איפה את הולכת? לעשם, על הצד השני בעצמך לך. We have way too many sheep. יותר מדי כבשים. Eat some of them. אפשר לאכול. ימי, ימי. You warm enough, buddy? Just a few more. יאללה, כנסו, נו, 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 איפה את הולך? What's the quietest animal on a farm? לא לפה, לצד השני, לצד השני. When you're older, גם אתה, גם אתה, גם אתה, גם אתה. זהו, כולם יחסו. What do you get when you cross an angry sheep and a mad cow? זהו, קנסתי את כולם? It's in a bad mood. מה קרה, רוח פתאום? Yeah, Mama likes that one too. Nice job, JJ. לא היה משהו מסריח פה, אני אומר לך, אין מצב שזה ייגמר ככה כל כך יפה. אין מצב שזה ייגמר כל כך יפה ככה. Okay, guys, we'll see you tomorrow. Hey, how'd you get out? הנה, אתה רואה? אמרתי לך, עכשיו יצא זומבי מפה. Come on, little dude. מה קרה? לא הבנתי. זה נפל ומה? איפה אתה בורח? אמרתי לך שיהיה פה משהו מסריח. אמרתי לך שיהיה פה משהו מסריח. איך עכשיו עוד פעם הגעת לפה? יש לי נשק, אין לי כלום. איך הגעת לפה? מה זה המקום הזה? מאיפה הגעת לפה?
מה הקשר? אמרתי לך, הם לא יסיימו את המשחק הזה כל כך יפה. הם יהיו חייבים לעשות משהו מסריח. מה קרה פתאום עכשיו כבר? אלי? היי, אלי. מה אחרי? סרטים. זה אוקיי, אתה בבית. אתה בבית. תחזור, תחזור. אוקיי, אני אקח אותו, אוקיי? אני אוכל את סרטים, אני אוכל את סרטים. אני אוכל ככה לאכול להרוג את הילד גם. Bring him. It's okay. בטח אחרי כל מה שהיא עברה. היא צריכה פסיכולוג, אפילו שתיים, שתי פסיכולוגים שיהיו איתה כל היום. בטח, מה זה? מה זה היה במרתף הזה, אבל שם עכשיו? It's good. כל טוב. Any excitement in a while? מוזר. זה הסוף, לא הבנתי. לא. מה הם ידחפו עוד? אני מת לדעת. מה הם ידחפו לפה עוד? מה הם ידחפו לפה? זה דחפו הכל כבר. זהו, זהו. מה עוד? מה הם מנסים עוד להכניס? מה? מה בסדר? הבאת עכבר. עכשיו מה? צריך להביא אותו לבית. ויקרה משהו עכשיו שם. עכשיו היא תלך ותראה את המתקפה של הזומבים על הבית. או משהו כזה. בטוח יקרה משהו. פה אין משחקים. אין מצב שזה יהיה ככה רגוע. זה בלתי אפשרי. בלתי אפשרי. זה לא יכול להיות. הם לא יסיימו את המשחק ככה בחיים. הם לא יסיימו את המשחק ככה בחיים. הם לא יסיימו את המשחק ככה, אני אומר לך, הנה פה אתה יכול... אתה לא יכול לתקוף. מה הקטע עם הסוס? פה בגלל... יש לך פה את, את העשבים האלה, זאת אומרת שמישהו יבוא לפה ואתה צריך להתכופף פה ולהרוג את האנשים. אני אומר לך, אני מכיר את הקטעים האלה. הם לא סתם שמו פה את כל העשבים הגדולים האלה. מי בא לפה עם הסוס? מי זה? מי באת? מי באת לפה? מי באת לפה? מי נמצא שם בפנים? מי נמצא שם חברה שלי בפנים? היי. היי. Where you been? A fight. Hunting. Sadity. Took a little longer than I thought. Misham. Who's here? Nippo. Just come inside. But can't see. Ow. Ow. Mise. Well, that's quite a grip you got there. Hey, Chuchai. Hey, Tommy. He dafka ol kadru barosh. There you are. Here, let me take it. Come here, bud. Oh, yeah. Go. Here. Oh, I got it. I got it. Hey. Ah, Tommy. היא דווקא לא את הכדור בראש, אבל איך הוא ככה חי? רגע לו בעין? He's getting heavy. No, he's just a big ball of muscle. איזה פרצוף הזה. Are you good? בן טוב? She's fine. בסדר. We, אנחנו... We're taking some time apart. Sorry. Nah. We talked about it a lot, and... yeah, it's what we both want, so... okay. Oh. Come sit. בואו, שבו. I got something to show you. יש לי משהו להראות לכם. בואי לפה, זה... So I've been putting out feelers for months now. And this new guy heard my story. He told me about a woman that he traded with while he was moving through California. Described her as built like an ox. Traveling with a kid with scars across his face. He said they're living along this coast in a beach sailboat right here. That's gotta be her.
לא, למה צריך להרוג אותה עכשיו? למה צריך את זה? למה? We're done with that, so. סיימנו עם זה, נו בטח שסיימנו, זהו, מה? למה צריך להרוג אותה? למה? למה? Well, I can't go. אני לא יכול ללכת. לא צריך, תעזוב אותה, שתחיה. מה מפריע לכם? איזה מטומטם. תעזוב אותה, מטומטם אחד. לא, סתם סיבך אותך. עכשיו אני מתרס, תראה. אם אני מחליט, אני לא הולך. לא הולך להרוג את הבי. Reckon it's easy. Forget about her. You sitting all comfy way out here? Hey. I'll make her pay. Tommy. That's what you said when we got back to Jackson. Tommy. What a joke. איזה בדיחה. זה ב... זה בפרק השלישי כבר, זה כבר בשלישי, לא עכשיו, לא עכשיו, בשני, לא. זה אפיזוד 3. כל כך הרבה זמן עבר, כל כך הרבה זמן עבר, מה עכשיו הם צריכים עוד פעם ללחם איתה? מה הם צריכים לרדוף אחרי זה או מספיק? לא, אל תהיה, זה טעות ללכת לשם, זה טעות ללכת לשם, זה טעות ללכת לשם, זה טעות ללכת לשם, זה או מספיק, סגרנו את הבסטה. היא תלך אבל, היא תלך, אני אומר לך, היא תלך. היא תלך והיא תהיה הבוס האחרון. אתה תראה, בטוח. איפה את הולכת? תחזרי לישון. תחזרי לישון, תחזרי לישון, תחזרי לישון. לא, היא תלך לשם, אני אומר. היא תצא אבלה, הנה, היא תצא אבלה. היא תצא איכשהו אבלה, זהו, תחזרי למיטה. עוד לא. ומה? היא תצא אבלה בטוח, היא תלך. לא ישור את זה ככה. אז, זה כל הרשימות שהיא עשתה. יש לך ילד, יש לך אישה, זהו, מספיק, צריך לסגור את הבסטה הזאת. צריך לסגור את הבסטה, לא צריך לעשות דברים כאלה, זהו, מספיק, נגמר. בטח רוצה שאני אלך למפה, איפה המפה המזוינת הזאת? מה את רוצה לעשות? לצאת בחוץ? מה? בום. טראום. כן, זה עכשיו, זה הזמן לנגן בגיטרה, באמצע הלילה. זה הזמן לנגן באמצע הלילה בגיטרה. זה הזמן לנגן בגיטרה, את רצינית? באמצע החיים, באמצע הלילה, שתיים בלילה, שלוש בלילה, לא יודע מה השעה עכשיו לנגן בגיטרה, עכשיו נגן את השיר שירנו. אז...
זה מאיפה. אה, זה שהוא התחתן איתה, זה החלטה, זה שהוא התחתן. התחתנו, זה שעשה לה את הילד, בקיצור. הנה, כבר פה חמה עליה. מה, זה לא בגללו היא בהיריון. לא חושב זה בגללו, אבל חושב שזה יהיו. אני שונא את הדברים האלה. ספר לי על זה. Your old man really laid into me today. What happened? מה קרה? Another big lecture about my patrols. מה קרה? Don't go here, don't go there. אני אלך לפה, אני אלך לשם, אני אלך לפה. Yeah. She's putting on quite the show. No. I'll give you guys 2 weeks until you're back together. Not gonna happen. She say something to you? Mi amor, ¿algo más? Make it 1 week. Ellie. עוד חודש. Hey. What took you so long? בואו נסתכל עליה. היא לא שמה עליו בכלל. Jesse. Jesse, Dina, oh. And let's hey, don't forget, we're heading out early, so get some rest. Yes, sir. Come on. Why don't you start with me? Okay, I have a very serious question for you. יש לי שאלה רצינית בשבילך. How bad do I smell? עד כמה רע אני מריחה משהו כזה. Like a hot pile of garbage? Okay. Oh. You love it. תראה, כבר שהם ככה צעירות, הם... כולם פה בחדר מסתכלים עלייך עכשיו, על זה שאת עושה את השטויות. אולי הם בועטים בוים בך? לא. Maybe they're jealous of you. אולי הם מקנאים בך. משחקת איתה. Just a girl. נראה בחורה. Not a threat. אני לא מאיימת. Oh, Ellie. Oh, Ellie. I think they should be terrified of me. אני פשוט מבוהלת ממך. היא בשביל. זה לא טוב, זה לא טוב. עכשיו כל החדר מסתכל עליה. היי! זה פאמילי איבנט. נו, אז מה, למה משהו? סורי. סורי. Remember next time there's kids around. Yeah, like you're setting such a great example. אה, זה שיטה פחלה. What this town needs. Another loudmouth dyke. What the fuck did you just say? Ellie, hey. Ellie, don't. Get the hell out of here. Get your hands off me. Hey! Enough. Come on, you. Let's go for a walk. What about them? You worry about yourself. Let's get you some fresh air. You're all right, kiddo. What is wrong with you? מה לא בסדר איתך? He had no right. And you do? ולך יש? I don't need your fucking help. אני לא צריכה את העזרה שלך. זה מראים לנו את כל הקטע שבהתחלה שהם בראבו בפרק הראשון שהוא לקח לה את הסנגוויץ', שנתן לה את הסנגוויץ', כאילו בגלל זה הם בראבו. עכשיו מה? אני לוקח את הדברים. נו, ידעתי שתלך לשם. נו, זו לי גם מתעוררה. היי. היי, מה קורה? איפה את הולכת? since he slept this long, huh? He had a day. Yeah.
He's fine. Go back to bed. חזרי למיטה. Talk about it in the morning, okay? אני חוזרת למיטה. I have to finish it. אני חייב לציין את זה. ידעתי שתלך לשם, ידעתי, יסף. You don't owe Tommy anything. את לא חייבת לטומי שום דבר. I don't need him. I'm not like you, Dina. What? You think this is easy? For you and for him, I deal with it. I love you. Prove it. Stay. Shari. I can't. אני לא יכולה. So what? I'm just supposed to sit here and wait for you? For God knows how long, just thinking you're fucking dead the entire time? I don't plan on dying. Yeah, well, neither did Jesse. Or Joel. Hey, stop. Hey. Hey, חכי. Hey, come on. בבקשה, חכי. We've got a family. יש לנו משפחה. She doesn't get to be more important than that. בלגן, איזה מטומטמת, למה היא הלכה? למה היא הלכה? למה את הולכת? I'm not gonna do this again. אני לא אעשה את זה עוד פעם. זה תלוי בך. תלוי בך? לא תלוי בך. נו, על הגן. לא יודע. לא יודע. זהו, בקיצור, עוד לפה. עוד סרטון, עוד סרטון. עכשיו הולכת לשם בשביל להרוג את המפגרים. נתראה בהמשך, ויאללה ביי.